דני, תיכנס למקלחת. אין לא רוצה, תיכנס למקלחת, אמרתי. אתה מקשיב למה שאני מדבר איתך? עזוב את המשחק ותיכנס עכשיו למקלחת. אין בעיה, אתה לא נכנס? אם אתה לא נכנס עכשיו, אין מחר בריחה. הבנת אותי? הורים יקרים, כמה מאיתנו מגיעים מהר מאוד למקומות של איומים על הילדים? אנחנו יודעים בתוכנו שזה לא הדרך הנכונה, אבל למה אנחנו ממשיכים? כי זה עובד. אומרים משהו, לא מתקבל, מרמים את הכל, מאיימים, דברים זזים בבית. אבל האמת שזה לא חינוך, זה יותר נקרא אילוף מאשר חינוך. אנחנו רוצים באמת להגיע למקום של חינוך אמיתי. איך עושים את זה? אז לפני שאגיד לכם מה הדרך הנכונה והנפלאה לעשות את זה, נגיד כבר, אם אנחנו כבר נוקטים באיום מדי פעם, בוא לפחות נעשה את זה בצורה נכונה. נקפיד על שלושה כללים. כלל ראשון, זה לא לכעוס שאנו מאיימים. ברגע שאנחנו כועסים, הילדים קולטים שזה בא מהמקום הזה, ולכן זה לא מתקבל. זה יוצר הרתעה. אולי נרוויח משהו לטווח הקצר, אבל כמו שאמרתי מקודם, בטווח הרחוק לא נשיג שום דבר. אז לכן, לא לכעוס. אם כבר אנחנו מרגישים שצריך פה להראות כעס, כדי שיהיה לזה יותר אפקט, לנקוט בכעס הפנים. זה אומר משהו חיצוני בלבד, ולא משהו פנימי. כלל שני, להראות שאנחנו עושים את זה בלית ברירה. כלומר, ניסיתי בטוב, לא הולך, אין לי ברירה, אלא להם. תקשיב, אני לא רוצה להגיע למקום שאם לא תיכנס להתקלח, מחר לא תוכל ללכת לבריכה. חבל, אני רוצה שתבוא איתנו, שתהני איתנו. בוא נעשה את זה בצורה יפה. טוב, מתוק, תיכנס למקלחת. בסדר? אז אני הבלעתי פה את היום מתוך מקום שאני רוצה בטובת הילד. וכלל שלישי, לא לאיים במשהו שאנחנו לא יכולים לעמוד בו. כי אז בעצם אנחנו עושים צחוק מעצמנו. כן? תקשיב, אם אתה לא עושה את זה עכשיו, חודש אתה לא עורי למטה. כן? ואז למחרת כבר למטה, והוא רואה שהמילים של אבא זה כבר מהשפה ולחוץ. כן? אז אם כבר אמרנו ואיימנו, לעמוד מאחורי האיום. אבל בואו נשים את האיומים בצד, וניקח שיטה נפלאה עוצמתית שעובדת, רק מה? היא לא בנויה לעצלנים. מכין אתכם מראש, לכן צריך להשקיע פה, אבל השקעה משתלמת. מה שאנחנו עושים בעצם, סוג של ניהול פנקס, אנחנו מנהלים מעשים טובים ומעשים לא טובים של הילדים. לדוגמה, דני עשה משהו טוב, דני עזר לאימא לנקות את הבית. דני הראה לאחותו איך להכין שיעורי בית ועזר לה. וכן זה הדרך. כנ"ל גם דברים לא טובים. דני הרביץ לאחותו. דני לא שמע בקול אבא כשאבא ביקש ממנו להיכנס למקלחת. הוא רושם את זה בפנקס. מצוין. מגיע הזמן שקניתי דברים לילדים ואני רוצה לצ'פר אותם. בוא נראה למי מגיע מתנה גדולה. דני, מה אני רואה פה? עזרת לאחותך, עזרת לאמא, כל הכבוד לך. זה מראה את שאתה ילד בוגר ואחרי ומגיע לך, בבקשה. יפה, לענייננו. כשמגיע הזמן שאני רוצה להראות לילד שלא משתלם לעבור על הכללים של הבית, אז אני מביא עכשיו מתנות הילדים. מי ביקש את זה, את הכדור? דני? בוא מתוק, בוא, בבקשה. רגע, שנייה מתוק. בוא נראה. מה אני רואה פה? שדני לא יקשיב לאבא, אוי, חבל, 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 חבל. טוב, אז אנחנו נחכה עם הכדור. אני ממש מתנצל, אבל אני פשוט לא יכול, נגיד לך, כי אם עוברים על הכללים, אז מפסידים מתוק, אתה מבין? אז לא תוכל לקבל עכשיו את הכדור. לא, אבא, אני מבטיח, אני מתנצל. לא, זה לא עובד ככה. אתה תראה לי שבכללים האלה אתה תשפר את ההתנהגות, אני בשמחה אתן לך את הכדור. אבל כרגע אני לא יכול, ואני בטוח. שפעם באת תתנהג כמו שאתה יודע, כי אתה ילד בוגר ואחרי ואני סומך עליך, ואבא אוהב אותך. מה הראיתי לילד פה? שאני רוצה בטובתו. והכי חשוב, הראיתי לו שלא משתלם לו לא לעשות מה שהם מבקשים. וכל זה בצורה נעימה, עם רוך ומתוך אהבה לילד. אמנם זה לא פשוט, זה מצריך לרשום וכו', אבל תדעו לכם, תעשו זה פעם, פעמיים, לאחר מכן שתגידו לילד, תקשיב, אני לא רוצה לרשום, הוא כבר הבין את הרמז לבד. למה? כי הוא הבין שלא משתלם לו. אם נקפיד על הדברים האלה בעזרת השם, הרבה תפילה הקדוש ברוך הוא, נזכה בעזרת השם להוביל אותם למשמעת, לא מתוך איומים. אם כבר מאיימים, מגיעים למקומות האלה, אז נקפיד על הכללים שאמרתי, אבל הפתרון האידיאלי זה הפתרון הזה של הפנקס, לנהל רישום, אך ורק מתוך מקום אוהב שרוצה בטובת הילד, ומהמקום הזה בעזרת השם נזכה לרוות הרבה נחת, על ידי שנעניק להם משמעת בצורה הנעימה והאוהבת. בהצלחה רבה.